עכשיו אנחנו היום, הנושא שלנו היום זה מצוות לימוד תורה. מה שאני רוצה לראות איתכם, לפני שאני אדבר, אני רוצה לשמוע איתכם. למה אתם חושבים אתם חושבים ככה, שיש מצווה ללמוד תורה, מה חשיבותה של מצווה זו, ואם קרה איזושהי התפתחות מאז שאתם בישיבה, במיקומה של מצווה זו. אנחנו מעטים. כנראה שעדיין לא הצלחנו כל כך בעבודה שלנו, אה? אז אני מתחיל עם, איך קוראים לך? רפאל. מה אומר לנו רפאל? שמה שתי השאלות? אז אתה יכול לבחור, לענות לשתי השאלות, או לענות לאחת משתי השאלות. השאלות הן, מדוע חשוב ללמוד תורה, זו השאלה הראשונה, והשאלה השנייה, האם ההסתכלות שלי, אישית, הלימוד התורה השתנתה מתחילת השנה. הלימוד התורה שלי כן השתנה. כי בבית ספר זה כאילו, הלימוד תורה אתה עושה את זה בגלל הבגרויות, כאילו אתה לא עושה את זה לשמוע, אתה עושה את זה בגלל כמו מתמטיקה ודברים כאילו להבדיל, אבל ככה זה, ככה אני ראיתי את זה. ופה זה הסתכלות שונה. הסתכלות שונה. האם אתה יכול להגיד לי למה אתה חושב שזה חשוב ללמוד תורה? כי זה מגלה לך עקרונות לחיים, נכון? זה מה שאמרת לי? כן. יפה מאוד, וגם הוספת, השתנתה. כן, זה מה שאני כותב. עכשיו, אריאל, תגיד לי. אני חושב שזה טוב, שאני דורך לשמה. טוב, אני שמה. וגם שמוריד את שם השם בעולם. מה? זה מה עושה עוד? זה מביא. זה? שמוריד את שם השם בעולם. מוריד קדושה לעולם. איזה דברים יפים. האם היחס שלך ללימוד, אתה לא חייב לעלות, כן? האם היחס שלך ללימוד השתנה מאז שאתה בישיבה? באיזה כיוון? זה כיף לי ללמוד תורה. כיף לך עכשיו ללמוד תורה. יותר מתוך, לא כל כך בא לי, אבל צריך. עכשיו יותר, אני רוצה. יותר רוצה. יפה. ומה אומר לנו איתן? לדעתי זה חשוב כי השם ברא את העולם עם חוקים והוא ברא את העולם עם כל מיני יצרים וכל זה אז הוא כדי לעזור לו כי הוא נתן לך תורה וזה חשוב כי אם היו חוקים לאדם הוא יעשה כל שטויות שבסוף זה מזיר את עצמו. זאת אומרת, במילים אחרות אתה אמרת מה שאומרים חכמינו זיכרונם לברכה הקדוש ברוך הוא ברא יצרה, ברא את התורה. תורת הבינה, לכן כל כך חשוב ללמוד תורה. זה פירושים מאוד יפים, אני שומע היום. כן? עכשיו... דן. דן, מה אומר לנו דן? אתה לא ענית לי לשאלה השנייה. האם אתה מרגיש יחס שונה? לא כל כך. כן, כמו שאמרו, שעכשיו אני בא מ... יותר ברצון. מה אומר דן? אני חושב שאני מסכים עם כל מה שהם אמרו, המתקדם, ורוצה להוסיף נגיד גם מה שטוב לנו בגמרא, שאני מפתח את השכל, אתה מתחיל לחשוב כאילו הקושיות ללמוד מהדעות שונות. בנוסף. אתה לא חושב שזה עיקרי, עיקרי לבור אחרים, נוסף מפתח השכל. יפה. כן, שמעתי שנשים מקוריאה החליטו ללמוד גמרא. זה באמת תוספים שאנחנו עושים היום, זה ממש מפתח השכל. לא פשוט, כן. עכשיו. העבודה ולא עבודה, זה אבישי. מה? אבישי. אבישי. מה אתה אומר, אבישי? אני חושב שחשוב ללמוד תורה, אתה אמרת לי שני דברים. אז אתה אמרת הרבה דברים, אני רואה. דבר, אני שואל, אני רואה שואל,
אמרת? להתקרב להשם. יפה מאוד. כן, מה עוד? מתוך ההתערבות אנחנו מבינים קצת איך תגור פה בעולם. רואים את השם. מבין את זה, נראה את הנאום אחד, נכון? וואי וואי. כן? ואם אתה מרגיש שינוי ביחס שלך ללימוד, אז תחילת השעה. כן, קצת יותר עצמי, כי אני לא עשיתי כבר נגיד בבגרות, כי עשיתי בבגרות, ובאי אבא כמו אחר. אז אתה עכשיו יכול ללמוד בצורה יותר עצמאית. עכשיו, שי, לא, אישי, אישי. בגלל, מה השאלות? שתי שאלות שאלתי. השאלה הראשונה, למה לדעתך חשוב ללמוד תורה? שאלה שנייה, האם אצלך, והשאלה השנייה לא חייבים לענות, כן? אבל אם אצלך, אתה חש שינוי בקשר לתורה מתחילת השנה. אז אני אענה הפוך, אני קודם על השאלה השנייה, אני מאוד מרגיש תפיסת עולם לגמרי לגבי הגמרא מהבית ספר עם כל הישיבה, נקלוט קצת אולי יותר טובה. אני יודע, אני יכול לפתור פרט בגמרא ולהתחיל לפסק ולהתחיל קצת להבין מה ראשי בגמרא שתפר את זה, זה לא היה ככה. אני בחסד עברתי תודעת בבגרות בגמרא, בחסד עברתי. ולגבי השאלה הראשונה, אין לי משהו ספציפי לנקודתי לשים את היד למה זה חשוב ללמוד גמרא. לאו דווקא גמרא, ללמוד תורה בצורה כללית. למה אתה חושב, אתה בחרת, אתה בא בישיבה, למה אתה החלטת, וכל היום לומד תורה, למה חשוב לעשות את זה? מה ששואל לי כרגע זה הדבר הכי בסיסי שכל בעצם כל היהדות. דבר הבסיסי ביד. למה? בסיס היהדות. יפה. עכשיו אנחנו הגענו לליאור. מה אומר ליאור? ואם יש שינוי אצלך מתחילת השנה ביחס לתורתנו הקדושה? כן, גם מבחינת האיכות של הלימוד וגם מבחינת האיכות של הלימוד. אני מבין יותר, אני מתקדם יותר, וגם מבחינת מה שאני לומד, כאילו זה... אתה לומד דברים יותר... יותר עמוקים. כן, פחות שטחי הלימוד. יפה. אליאור, אחי ליאור זה אליאור, מוסיפים א', ומגיעים לאליאור. אני מאוד מתחבר למה שליאור אמר, כאילו כל מה התפקיד שלנו בעולם זה לבוא ולעשות את רצון השם, וזאת הדרך שלנו בחיים. ודבר שני, לי אישית, זה מאוד פיתח את דרך חשיבה בכל התחומים, לא רק בתורה עצמה. בכל דבר למדתי להסיק מסקנות בצורה יותר טובה, למדתי לחשוב כמו שחושבים בתורה בכל התחומים, לא רק ב... ואת ההסתכלות שלך לחיים השתנתה קצת. כן, בכל התחומים. בכל התחומים. ובחילת הלימוד, היחס או ההתקדמות? היחס וההתקדמות אתה יכול לבחור או לדבר על שניהם. מבחינת היחס שלי, אני רואה בזה מעלה מאוד גדולה של ללמוד תורה, כל דקה, כל שנייה, זה שזה קשה לי, זה בעיה אחרת. אבל אני רואה את החשיבות ואני רואה כמה זה דבר גדול ועצוב וכמה זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם. והתקדמות, ברוך השם, אני רואה שלאט לאט אתה במקום להספיק דף גמרא אחד ולא יודע כמה זמן, אתה מספיק שתיים. אתה מרגיש התקדמות, הישיבה סך הכל זה מקום של לימוד. דניאל, דידי ויקירי, למה חשוב כל כך ללמוד תורה לדעתך? אני גם מחבר למה שסתם מוכן לפניי, וגם אני עושה... אתה יודע מה, אני רוצה להגיד במילים שלך. כן, אני עושה. כי אליאור, הוא אמר לי שאומר כמו,
ליבור, אבל זה לא יהיה בדיוק אותו דבר. הוא אמר משהו קצת שונה. זה הלימוד, כן. הוא אמר, אני אחדד את העניין. זה מאוד מעניין, כי סך הכל אפשר להגיד גם אותו דבר, השאלה כזאת. בסך הכל, אנחנו מגיעים עכשיו חדשי, וכל אחד אמר בצורה קצת שונה, ולא אותם הדברים. אז אם אני הבנתי, הוא אמר לי, מטרתי בעולם נפיץ שמו של השם, אמר לנו, ליאור, כן, ליאור, אחר כך אליאור, אמר שהלימוד עצמו זה לעשות רצון השם, אם הבנתי אותך טוב, כן? שזה לא בדיוק אותו דבר. אצל ליאור זה היה, אני לומד בשביל, בשביל להפיץ שם השם, והוא, אליאור אמר, עצם הלימוד זה רצון השם. ומה אומר לנו דניאל? אני אגיד לך, מערוב כאילו כבר אמרו פה. כן. אני רוצה משהו להוסיף אחד הזה, כאילו שזה כאילו, עם ישראל, עם, כאילו, העם הכי קטן, הוא כאילו לומד, מחזיק לך את כל העולם עם התורה שלו. יפה מאוד. זה לדעתי התורה. יפה מאוד. זה נותן משמעות לכל העולם. כן. יפה. אתה אמרת ממש חידוש. כל העולם. זה קשה להיות בשאלה כזאת האחרון, זה קשה מאוד. כן, סיניה. מה? לא, יש לנו פה עוד. אבל זה לא מבחיר לי. אפשר להגיד דבר שמישהו אחר אמר, לא, אין בזה איסור. לא חייבים. לא חייבים להגיד, אדם יכול להגיד מה שהוא מרגיש, אפילו מישהו אחר מרגיש אותו דבר, אין בזה בעיה, אני לא מבקש, אומרים חידוש, דברים ישנים זה גם טוב. ומה ההתקדמות שלך בלימוד? אתה מרגיש שהייתי היחס שלך ללימוד התורה? כן, יודע, עד עכשיו מאה סיני כאילו שמעו את המסורת וזה לא מעט יפה. זה היה עם החינוך שלו. מה? מה אתה אומר? אמרתי לניסים שהם באים החינוך. מה? הוא גנב לך? מה? והיחס שלך עצמי לתורה? אני מרגיש שזה השתנה כאילו. זה יופי גם לבגרויות להיש לי. עכשיו אני שומע את יונה. למה חשוב ללמוד תורה לדעת יונה? אז כמובן אני מסכים עם כל מה שאמרו, אבל משהו מאוד חשוב ואחר כך להוציא את זה החוצה וכאילו להשפיע על אנשים אחרים שאתה פוגש אחרי הישיבה. וכאילו... זה מאוד. היה לי פגישה אתמול עם מישהו שיודע הרבה, וכאילו לא דתי בכלל וזה, ודיברתי איתו, והיה דבר מעניין, ורואים שיש יותר כוח. יש יותר כוח מכל הלימוד שעושים. יש יותר לימוד. ואחר כך יש יותר פתחון פלא על... האם היחס שלך השתנה במשך השנה הזו? מה שמתחילת שנה ניסיתי לעשות זה גביעות בלימוד, וזה באמת עוזר לי עכשיו, ומשהו שהשתנה, זה יכול להשמיע קצת עצוב, אבל באמת אני חושב שזה טוב, כל שאר הדברים שהייתי עושה קודם בחיים שלי, עכשיו זה נראה משעמם, כאילו. ביחס לתורה, וכאילו, זה לא נותן לי אותו סיפוק, ונותן לי את הסוכה לתורה, אבל... יפה. יהושע הצדיק שלנו. לא יודע מה זה חשוב עם התורה. פשוט זה מצווה. מצווה. אבל מה שאני יודע, למדתי בתורה, פשוט, זה אולי קצת אנוכי, אבל זה משמח אותי. פשוט אני אוהב את התורה. זה משמח אותי, אתה שתי תשובות. יפה מאוד.
עכשיו, האם אתה מרגיש שינוי ביחס לתורה מאשר אתה בישיבה? עכשיו אני יורד יותר, אני יורד יותר ממנו. אפשר להיות יותר ממנו תורה. אבל לימוד זה התווסף. אני שומע את דניאל. קודם כל זה ברור שללמוד תורה זה מצווה, גיטה לא אומר זה רצון השם. אבל חוץ מזה שזה רצון השם, צריך להבין שהרצון השם זה הדבר הכי טוב שיכול להיות בבן אדם. ברגע שבן אדם יושב ולומד את התורה, גם באמת זה ענן לשבת ולימוד, וגם זה משפיע עלינו על כל נקודה בחיים. על איך אתה מדבר, על המחשבות שלך, על היחס שלך לאנשים, על כל דבר, התורה נכנסת לנו לכל מקום בחיים. אבל התורה משפיע ונכנסת לנו כל פינה בחיים. אפשר לעשות ספר מהתשובות שלכם, אה? לנו כל פינה בחיים. עכשיו אני מבקש מאריאל. עד לא שאלתי אותו איתך את השאלה אם אתה מרגיש שינוי בתחילת השנה. ברור, כן. ברור, כן. הייתי לומד לפני, אם אתה לא לומד את המשמעות, אבל ברגע ש... זה לא שאין פה מה בכלל להשוות שזה שונה ממקצוע, זה לא, כי זה החיים שלנו פשוט, אתה מרגיש, אתה כבר מתחבר לזה, זה לא משהו שאין פה מה להשוות, זה חלק ממך כבר נהיה. יפה, ואז אני שואל את אריאל. אין חיוב ללמוד תורה, יש חיוב לקיים את התורה. וכדי לקיים את התורה אתה חייב ללמוד את התורה. יש חיוב, והגיד את המון... רגע, הוא עומד, את התור, הרי ללמוד, אתה יכול גם ללמוד בשמיים, השמיים שלך לומדת שמיים, כל מי שאתה זה. אבל כדי שתקיים את התורה, אתה תצטרך ללמוד, אתה חייב פה ללמוד, אתה לא יכול לקיים. אתה לא יכול לקיים בלי ללמוד. ללמוד כדי לקיים זה בסדר גמור, תשובה שלא. אני... לא, זה בסדר אם הוא עושה את זה. כן. ברור. אבל הוא אומר שאין חיוב ללמוד, יש לך. הוא אומר אצלו, מה שהוא מרגיש. אתה יודע, אנחנו לא מדברים, אני לא שואל עכשיו שתצליחו, תוציאו לי מה כתוב בספרים. אני מבקש שתגידו מה שהזה אדם מרגיש. הוא לא מרגיש שהוא לומד את החיוב של ללמוד, אלא שהוא לומד בגלל החשיבות כדי לקיים. זה אני מבין, בסדר? בסדר? למה הקדוש ברוך הוא הביא לנו את התורה? זה שאני בטוח שהוא רצה שיהיה לנו טוב בחיים. וזה מה שבאמת כאילו מדריך את האדם, איך לקנות את החיים בצורה הכי טובה שיש. אם אתה מרגיש שיווי בתחילת השנה. בטח, יש כאילו, אתה חושב לי חשיבות יותר גדולה. פעם זה לא... ועכשיו, פריאל, היה מישהו על ידך, ברח לנו. רגע, אני... תתחיל משהו אחר. כן. למה לומדים תורה? זה אורח חיים. אורח חיים. אורח חיים, איך אני קושב מזה? א', אורח חיים, זה הכוונה. איך נלמד אותנו זה אורח חיים? זה אורח החיים. עכשיו, אני רוצה להוסיף בשאלה שלי, שלך אם אתה מרגיש התקדמות, שינוי. לא, עדיין לא. עדיין לא. אוי ואי ואי. אבל אפשר להוסיף תשובה? כן, בטח. בנוגע ללמה לומדים תורה. כן. ברגע שאנחנו לומדים תורה ומעלים את עצמנו בדרגה, גם אפשר לשחק בזמן שיעורים, זה טוב. חיים יפים תמיד. כן. מה התוספת שאתה מוסיף לנו? ברגע שאנחנו לומדים תורה ומעלים את עצמנו, אז באופן אוטומטי כל העולם מתעלה איתנו. וזה התפקיד שלנו בעצם, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, להעלות את כל העולם איתנו. טוב, אתה מדבר? זה בקבוקים? זה אתה שחבר מדבר? זהו, זה אגיד, זה אבטר על הרחק המוני. גם את חשוב התורה. מה יש?
תלמידים צדיקים ויקרים, אני עכשיו רוצה לקחת אחת הנקודות. כל הנקודות פה הן אמיתיות ביותר. אני אתחיל עם הנקודה, מישהו כתב את זה, זה מצווה. מי אמר לנו זה מצווה? ישוע. זה מצווה. לכאורה זה התשובה הכי משממת, בלי תוכן, זה מצווה. אני עושה את זה, זה עושה את זה מצווה. אחר כך הוא גם עושים לנו זה משמח אותי, אבל שני דברים. אבל הדבר הזה מצווה זה באמת מאוד חשוב. ויש פה נקודה מאוד יסודית. אנחנו, יש לנו מצווה ללמוד תורה, לפעמים להתפלל, לפעמים לפור שבת, לפעמים לאכול מצה, יש לנו מצווה ללמוד תורה. איפה המצווה הזאת כתובה? או באיזה מידים? ובאיזה עוצמות יש לה בתורה? אז עכשיו, דניאל לא היה לפני כן, אז אתה רוצה לענות לנו לשאלה הזאת. אני שואלת רק שאלת, אולי אני אשאל אותך את גם את השאלה שאלתי לכולם. בשבילך לימוד תורה, מה זה, למה חשוב ללמוד תורה? מה דווקא במקבל? ללמוד תורה, אתה באת לישיבה, ללמוד תורה. למה חשוב ללמוד תורה? מה? לא, הכל. נראה לי דווקא... יש שם כיסאות, כן? כשאנחנו לומדים את התורה, זה כאילו משחק בה זה תורת השם. זה? תורה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. וואו, פתאום יש לנו... יפה. עוד פעם, לא הסתכלתי לך. כן. בואו, ניתן להם לשבת, בואו תיקח כיסא ידידי היקר והאהוב. אתה רוצה אותי שתשב עליה על השולחן פה. אז נהיה מדבר עכשיו, כן. חוץ מזה שהתורה הזאת היא תורת חיים שנוגעת אלינו לכל אחד ואחד, היא גם תורת השם, שהיא הגיעה מהקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו לומדים את זה, אז אנחנו כביכול, אנחנו לומדים את רצון הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. הוא איך שהוא כאילו... להכיר את השם. כן, זה התורה שלו, כשלומדים תורה, אז יש דרך להכיר את השם. זה עוד פירוש. להכיר את רחב. להכיר את דרכי השם, יפה מאוד מאוד מאוד. אני חושב שאמרתם פה הרבה הרבה דברים מאוד מאוד עמוקים. אמרתם את זה בצורה במילים ספורות, אבל יש פה הרבה דברים עמוקים, ואנחנו נחזור עכשיו, אולי אם כל זה נשאל אלה הבאים עכשיו, למה אתה חושב שחשוב ללמוד תורה השם? מה אתה אומר? אז אני אתן לו קודם כל, אילון קוראים לך? אילון, למה אתה חושב שאתה חשוב ללמוד תורה? זה דרך ארץ, זה tout le sens de la vie. משמעות החיים. משמעות החיים אומר לנו אילון. ומה אתה אומר, אשר? מה? האם אתה מרגיש שהיחס שלך לתורה השתנה בתחילת השנה? באיזה כיוון? אתה מתחבר יותר לגמרא. ואילון, היחס שלך ללימוד השתנה בתחילת השנה? Par rapport à l'étude, est-ce qu'il a changé depuis le début de l'année? Ah oui. Quel? Et quand même la fin? Moshe. Moshe. Nama ta roche à chaque chose du mot de Torah. À part le fait que quand on est dans la connexion à temps et genre un DRS, c'est plus une doctrine à savoir. כן. זה פשוט דוקטרין לסבר בכל פשוט מפורטן. כן. אז אתה אומר, אנחנו לומדים בתורה, לומדים איך לחיות. אין לי מקום. כן. לומדים איך לחיות. יפה. ומי עוד היה לי שלא שמעתי אותו? כן. אם לא שומעים בתורה, אין... אחר כך אין לנו חוקים.
הגענו לסימילציון. בלי תורה, העם ישראל יפה מאוד. בלי תורה, עם ישראל מתבולל. כן, יפה מאוד. רצית להגיד עכשיו משהו? למה יש לך שוב ללמוד תורה, נתנו לך זמן לחשוב? סמואל? למה לדעתך חשוב ללמוד תורה? כי זה כתוב בתורה, מצווה, יפה מאוד. יפה, יפה. ובנימין? זה עוזר לאדם להתקדם בחיים. בזכות התורה אדם מתקדם מבחינה רוחנית בחיים. יפה מאוד. האם יש עוד איזשהו מישהו חשב? גם מבחינה גשמית, אתה אומר. כן? קוראים לך? יונתן, מה אתה אומר יונתן? מה? זה הדרך של היהודים. זה דרך של היהודים, דרך של היהודי, אי אפשר לא ללמוד תורה, כי אחרת אנחנו בוגדים בזהות שלנו, אומר לנו יונתן. אלה דברים יפים. אם אתה מרגיש, סמואל, שהיחס שלך ללימוד תורה השתנה, אתה קומפה את הקסטיון? Est-ce que tu as l'impression que le début ça a changé? Le mazé istana. Pourquoi ça a changé? Pour rapport avec le tour. En effet, non. Non, ben, disons qu'avant, j'étudie moins et j'ai une autre vision parce que je n'étudie pas la même façon avec le rap, tout ça. Et voilà. T'as fait, et 20 ans. ובנימין, האם היחס השתנה? אני לומד יותר. מה? ברור שאני מתקדם. אתה ברור שאתה מתקדם. עכשיו אני שואל יותר עמוקה. זה בכמות. האם ביחס? האם אהבה יותר אהבה, פחות אהבה? יותר אהבה. יותר אהבה. מה? זה משהו ממני, זה לא חייב. זה משהו ממך, זה כבר לא בגלל החיים. יפה מאוד. אז אנחנו פה רוצים לחזור לאחד הנקודות, מה שאמר לנו, אני חושב, יהושע. זה יהושע, וגם בצורה פשוטה, זה מצווה. אז איפה המצווה הזאת כתובה בתורה, וכמה וכמה פעמים היא כתובה בתורה? פעם אחת, כן. היו הדברים האלה... היו הדברים האלה על לבביך, ששיננתם לבניך, ולימדתם אותם את בניכם. הוריתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם, עשיתם אותם, ולא תתומו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. פחשת ועת חנן, הודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורף. אז אני רוצה להגיד לכם, שבאמת מצוות לימוד תורה היא מצווה די מיוחדת במקום שניתן לה בתורה. יש בתורה הרבה פסוקים שבפשט שלהם, לא רק בדרש, בפשט שלהם הם מדברים על מרכזיותו של לימוד תורה. ואז אני רוצה לתת לכם עוד איזשהו נקודה נוספת. אמרתם כל כך הרבה דברים, הכל יפה, אני כמעט אין לי כל כך מה להוסיף. מה שאני אעשה בשיעורים הבאים, אני רוצה שנלמוד בתוך גמרות, אגדות, וגם רמב״ם ושולחן ערוך, קצת יותר על ההלכות של לימוד תורה והיחס שלנו ללימוד תורה. והדברים האלו שאמרתם הם כולם נכונים ואמיתיים, ואני מקשיב למה שדניאל רוצה להגיד לנו, כן? אפשר, אני רוצה להגיד משהו לגבי ההבדל בין תורת השם לבין התורה שלנו. בתהילים, כאילו בפרק הראשון כתוב שהצדיק הוא נשען על תורת השם, הוא לומד את תורת השם, אבל בתורתו, תורה של הבן אדם, זה לפי הפירוש של המדבר, לפי הבן אדם, הוא כל הזמן, הוא צריך להגות ביומם ולילה בתורתו, בתורה כאילו שמותרת על האדם. אז ההבדל בין תורת השם לבין תורת האדם, היא שונה, כאילו אי אפשר להגיד שאנחנו, המצווה שלנו זה ללמוד יום ולילה, אלא לפעול דרך התורה יום ולילה. זאת אומרת, אתה בא ואומר לנו שאי אפשר לעשות ניתוק בין הלימוד למעשה. כן, שהמעשה שלנו צריך להיות מחובר עם לימוד תורה. החיים צריכים להיות חיים של תורה. אז זה דברים מאוד עמוקים. אנחנו נדבר עליהם כשנדבר על מחלוקת רבי ישמעאל ורבי שמעון בר יוחאי. זו אחת הנקודות שאנחנו נלמד בהן.
עכשיו, מה שאני רוצה, קודם כל אמר את הדגש, היום, זה באמת שזוהי מצווה. וזוהי מצווה שמה השיעור שלה? כמה תורה צריך אדם ללמוד? האם עכשיו נדבר בפשט התורה. אני לא רוצה שתגידו לי תשובה מדעית, הלכתית וכו'. רוצה לדעת מפשט התורה, שאתה קורא בתורה, אנחנו קוראים קריאת שמע. קריאת שמע, אנחנו קוראים את זה כל יום. אז מה שיוצא מקריאת שמע, על מקומה של לימוד תורה. איזה מקום תופס הלימוד תורה בהוויה היהודית? מי יכול לענות לי איזשהו פסוק חשוב? כן? לא, תגיד לי מה שחשבת, לי פסוק, גם טוב. כן. שצריך שאדם ילמד, לא יותר, כאילו שילמד טוב, אבל שאדם לא ייתן לחיים שלהם, כאילו, צריך להתקדם בחיים, זאת אומרת, להקים משפחה, לעבוד. כן, אז אתה אומר שאין הכוונה של לימוד תורה, שהלימוד תורה יעצור לנו את החיים. יפה, אתה אומר נכון, אתה אומר נכון, אני מסכים איתך. ומה אומר לנו דניאל, עוד משהו? חזק ממה שאמר, זה גם, כאילו, העניין של הלימוד, הם אמור להיות בזמן של עיתים. לקבוע את עם התורה, ללימוד תורה, אבל את החיים, כמו שהוא אמר, להתקדם בחיים על פי התורה. להתקדם בחיים על פי התורה, אתם אומרים את דברים כל כך יפים, כן? זה השני, בשבתך במתך ובתך בדרך. יפה מאוד, אז זה בדיוק הפסוק שרציתי שנשים את הדגש. ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מועדיך. זאת אומרת, זה פשט התורה, זה לא יש דבר מוסר של... יש דברי דברים של רב קוק בספר מאוד מאוד גבוה, בספר של קבלה. אנחנו נשמע את קולו של התורה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, אני קודם כל מלמד את הפסוק בשבילי, לא בשבילכם. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מועדיך. אז מה זה בדיוק? בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מועדיך, אני לא יודע בדיוק מה זה. הרבה פירושים בדבר הזה. בדברי חז"ל, אבל מה אנחנו מרגישים מהפסוק הזה? שאהבת השם זה חלק הכי חשוב בחיים. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, נפש החיים, לב ללב, מה יותר חשוב מהלב? מעודיך זה הכוחות. אז אחר כך, מה המשך הפסוק? והיו הדברים האלה שאנוכי מצווך היום על לבבך. זאת אומרת, צריך להיות ממש מונח בתוכנו, לא משהו חיצוני, אלא משהו פנימי. ומה אומר המשך הפסוק? אני יודע, בעוד 3 דקות נותן לכם ללכת הביתה, נעשה עוד את הפסוק. ושיננתם לבניך, ודיברת בם. בסדר. ושיננתם לבניך, תקשיב טוב אליור, ודיברת בם, ושבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך. יש פה כמה זמנים שכתובים בתורה פה. אז זה לא כתוב בזמן שאתה עובד. זה נכון, כמו שאמר יאל, יש לך זמן לעבוד. אבל אומרים לנו, כשאתה בבית, בשבתך בביתך, אל תבזבז את הזמן לראות טלוויזיה במשך 2.5 שעות. זה מה שכתוב בפסוק, זה לא הפשט שאני ממציא. בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, אתה מטייל, אתה נמצא ברכבת, מה תעשה? אפשר לקרוא מיום ליום. אפשר לקרוא ידיעות אחרונות. אפשר גם ללמוד תורה. מה את התורה לנו? ובלכתך בדרך. ובשור בך, לפני שאתה הולך לישון, תקבע עתים ללמוד תורה. או בקומך, או בבוקר, לפני שאתה מתחיל את היום שלך, תראה את חשיבות של לימוד התורה על ידי מה? שאתה קובע הזמן בבוקר. אם כן, בפשט התורה, התורה אמרה לנו זמנים ללמוד. היא אמרה לנו שזהו, אנחנו לא עובדים, אנחנו בבית, ודאי צריך לקרוא, אני לא אומר, לא לטפל באישה או לטפל בילדים, אני לא צריך לעשות כל הדברים האלו. אבל יש עוד זמן, והזמן הזה, תקדיש אותו ללימוד תורה. שהלימוד תורה יהיה ההובי שלך, הדבר החשוב. עכשיו, מה אנחנו אומרים לנו? ובלכתך בדרך.
ולך תלך לדעת, יש לך הזדמנות, אתה עכשיו לא עובד, שהמחשבות שלך יהיו מחשבות של תורה. ואתה הולך לישון, אל תלך לישון מתוך איזשהו סרט מטופש ביוטיוב, כן? מה, זה נראה כאן אני ממציא שיש דברים כאלה, אף אחד לא מכיר פה. מה זה יוטיוב? רק אני יודע. אני אגיד לכם, אני באמת יודע מה זה יוטיוב, מה אתם חושבים, כן? הלאה. אז אתה הולך לישון עם, אולי, עם תורה ישראל נקודה קום, זה בסדר. כן? או באהבה או באמונה, בסדר גמור. אבל אז הבנתם, זה מה שאתה. בבוקר אתה קם, אתה הולך להתפלל, נגיד מנץ, נכנסים שעובדים, ולפני שאתה יוצא לעבודה, אתה קובע זמן לתורה. מה עושה לנו הפסוק הזה? הוא נותן לנו את המסגרת עד כמה הלימוד חשוב. עכשיו, יש עוד מילה מאוד מאוד חשובה, ושיננתם לבניך, אנחנו אומרים את זה גם בפרשה השנייה, ולימדתם אותם את בניכם, ויש עוד פסוק בשעת ביתחנן, ועודת לבניך ולבני בניך, יש עוד פסוקים אחרים, גם בבית חנן, גם בניצבים, גם בבילך, על החשיבות של הלימוד תורה. ולימדתם ושמרתם לעשות, יש הרבה, הרבה, הרבה פסוקים. אז מה שאני רציתי לומר, לפני שניכנס בעניין הלכתי, מספיק ללמוד פסוק אחד, שמה ישראל, אדם מקיים את המצווה, אני אומר, פשט התורה, אנחנו רואים שלימוד התורה יש לו מקום עצום. גם ליהושע, מה נאמר ליהושע? והגית בו יומם ולילה. יש פה איזושהי אמירה שבפשט התורה, מאוד חשוב לי להגיד לכם, בפשט התורה הלימוד צריך לתפוס בחיים של יהודי מקום מרכזי. זה הנקודה החשובה. שאנחנו לא מדברים על כמה שעות, כמה זמן, כמה דקות, אנחנו מדברים על המקום המרכזי של לימוד תורה. וגם בפרשת ציצית, מה אנחנו אומרים בפרשת ציצית? וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם. מה זה לזכור את מצוות השם? ללמוד. זה ללמוד. ללמוד מצוות השם. פרשת ציצית, שם ציצית, אנחנו צריכים לכוון, אנחנו צריכים לזכור, זאת אומרת, ללמוד את התורה, כדי שתוכל לעשות את כל מצוות השם. כן, אני קודם מודה לכם על כל התשובות המאוד חכמות ומאוד מחכימות ש... אמרתם, ובעזרת השם, בשיעור הבא, שיהיה שבוע הבא, יש לנו עוד יום חמישי אחד, כן? אני כבר אקח טקסטים מהגמרא, כדי שמדברים על חשיבות לימוד התורה, דברי חז"ל, שאנחנו בעזרת השם נפרש אותם, אבל אני באמת רואה שאת היסודות, היסוד של הבנת חשיבות לימוד תורה, תפסתם כבר. אני ממש מודה לכם מאוד, לכם שבת שלום.